תורה ב' לשון רבנו זיכרונו לברכה, ויאמר השם אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון, ואמרת עליהם, לנפש לא יטמא בעמיו. פסוק מספר ויקרא. רבנו מתחיל את התורה הזאת ואומר ככה, מצטט מספרא דצניעותא. מה זה ספרא דצניעותא? ספרא דצניעותא זה איזשהו פרק מסוים בתוך הזוהר. זה עובד, כן. כן. פרקא דצניעותא זה, ספרא דצניעותא זה חלק מסוים בתוך ספר הזוהר, שהוא בעצם אומרים עליו שהוא הסוד של הסוד. למה הוא נקרא ספר הצניעות? שזה דברים שהצניעות יפה להם, שלא מדברים עליהם. זה בעצם הבסיס של כל תורת הסוד, שם בספר דצניעותא. ונהוג לומר ככה אצל חכמי הסוד, שיש שם 6 פרקים או 7 פרקים ונוהגים ללמוד אותם כל יום. זה הנשמה של הנשמה. כך כתוב בספר דצניעותא בפרק השני, מינוק בדפרדסקה משך רוחא דחיה למשיחא. מנקב האף משך את רוח החיים של המשיח. נקב האף של מי? של אק, אדם קדמון. אדם קדמון, מה שקרה במשך הזמן, שזה נהיה מושג כזה של אנשים מהמערה. אבל זה לא אדם קדמון. המושג אדם קדמון מתייחס לעולם רוחני קדום. מאוד מאוד עתיק. עתיק זאת אומרת שנמצא במקום מאוד מאוד פנימי בתוך נפשו של האדם. מאוד מאוד, כל זמן שהאדם הוא עוד ילד, הוא לא יכול להגיע לשם. שזה צריך להתחבר לשם, להתחבר לנשמה העתיקה שלנו. מינוק בר דפרדסקה, מנקב האף, משך את רוח החיים למשיח. ככה כתוב. פלא, לא משהו שאפשר להבין אותו. ועכשיו רבי נחמן ברסלב מתחיל לדבר איתנו, והוא מסביר לנו, והוא ילך בדרך של מעגל, תכף אתם תראו. כי עיקר כלי זינו של משיח הוא התפילה. עיקר הנשק של המשיח הוא התפילה. שהוא בחינת חותם, אף, כמו שכתוב, תהילתי אחתום לך. תראו שכתוב, כשמדובר על תפילה, מדובר על חותם. מה קשור תפילה לחותם? מה קשור התפילה לאף? אותו אף שמשם גם בעצם נמשך הרוח של החיים של משיח. האף העליון. ומשם עיקר חיותו. ממה? מהתפילה. וכל מלחמתו שיעשה וכל הכבישות שיכבוש, הכל משם. כמו שכתוב, ועריכו ביראת השם וכו', זה בחינת חותם. וזה עיקר כלי זינו, כמו שכתוב, בחרבי ובקשתי, ופרש רש"י, תפילה ובקשה. כמו שכתוב, כי לא בקשתי אפתח וכו', באלוהים היללנו, בחינת תהילתי, אחתום לך, בואו נסביר את זה, במהירות. רבנו אומר שלמשיח יהיה כלי נשק חדש, שאנחנו לא מכירים אותו. כל המלחמות שהוא יעשה, כל מה שהוא עתיד לקרות, כמו שכתוב בנבואות, מלחמות בכל העולם, גוג ומגוג וכן הלאה, בסופו של דבר יהיה מנצח אחד. המנצח הזה הוא יהיה משיח. מי זה יהיה, מה זה יהיה, אנחנו לא יודעים. אבל כך מסופר בכל הנבואות. כששאלו את רבנו על זה, הוא אמר שפעם היה לול, איך זה יהיה, איך זה יכול להיות? אין לנו צבא, אין לנו, מה עכשיו אנחנו נצא ל... רבנו אמר שפעם היה לול תרנגולות, ובבוקר שמו אוכל. מי יצא ראשון? כל התרנגולים הגדולים יצאו ראשונים, לאכול את מה שיש. אז כשהגיעו שני התרנגולים הראשונים, התחילה קטטה רצינית מאוד, וקטטה נהייתה תגרה המונית, וכל התרנגולים פצעו אחד את השני, וישבו ככה, ואחרי שכל הסיפור הזה נגמר, אז יצא האפרוח הקטן, והלך ואכל את כל האוכל. רבנו אמר, ככה זה יהיה. הכוח של המשיח יהיה כוח התפילה. הוא הולך לעשות עם זה מלחמות. לא שהוא הוא יהיה הכי חזק בבית הכנסת, מתפלל הכי חזק מכולם, עומד 18 הכי הרבה מכולם. יהיה לו כוח בדיבור שלו לפעול איתו פעולות. הוא יוכל לדבר לדבר והדבר הזה יקרה. הוא יוכל לחיות אדם בפה שלו, להרוג אדם בפה שלו. הוא יוכל לעשות את כל מה שאנחנו, כל העבודות שאנחנו עובדים כל היום, בשביל להשיג איזושהי השגה, אז יהיה לו את זה בשלמות. יהיה לו כוח רוחני, שהכוח הרוחני שלו זה יהיה כוח התפילה. זאת אומרת שמה שהוא יעשה, הוא יעשה בכוח פיו. שמעתם על שבתאי צבי? שערי? שבתאי צבי עשה נזקים מאוד גדולים ביהדות. ומטבע הדברים שלחו אליו, הוא אמר שהוא המשיח. והיו 100,000 איש אחריו. לא 100,000 איש, 10,000, אני יודע. היו הרבה אנשים שם. ושלחו חכמי ספרד וחכמי אשכנז, שלחו לשבתאי צבי לראות מי זה הבן אדם, להתחקות אחריו. הספרדים הגיעו, זה לא לקח להם יותר מיום, כי כשהם הגיעו ישן, ואז הם ביקשו לראות אותו ישן, את מלך המשיח. כשככה החזיקו ממנו, הוא היה עושה ניסים.
הוא היה זה ניסים, כפשוטו, ניסים גמורים. אז הם ביקשו שהוא לראות אותו ישן, והם לא הסכימו, המשמשים שלו לא הסכימו, בסוף שכנעו אותם משלחת מהמזרח, והם הסכימו, והם נכנסו וראו אותו ישן על הבטן. אז זהו, הם לא עוד אמרו מילה, הסתובבו והלכו ישר, אמרו, טוב, זה לא משיח בקיצור אל העניין, בן אדם, מי שעוד לא התחיל יודע שאסור לישון על הבטן אתה הזה. האשכנזים הגיעו, זה לקח להם יותר זמן. ישב איתו איזה חכם אחד, שליח של אחד מחכמי אשכנז, במשך כמה חודשים והתחכך רב, והוא ראה שהבן אדם צדיק גמור, פשוט מאוד. כל מה שהוא עושה, הוא עושה ללא רבב. כל עבודת השם שלו, כל מה שהוא מסוגל לעשות, יש לו שליטה בקבלה מעשית, שאין, לא היו דברים כאלה. בסוף 3 חודשים, לפני שהוא נסע הביתה, אז ליווה אותו. שבתאי צבי ליווה אותו לאונייה. הוא אמר לו, מה עוד אני יכול לעשות בשבילך? משהו, לתת לך מתנה. אז הוא אמר, תשמע, יש לנו איזה מישהו שמוסר, אחד שיש עליו דין מוסר בעיירה שלנו, ואי אפשר להיפטר ממנו, והשלטונות עליו. אז אם אפשר לעשות משהו. אז שבתאי צבי עשה ככה, הוא תלש עשב מהאדמה, עשה ככה מאחורי הגב, ואמר ימות. קיצור, יצא הוא לספינה שלו,